לילה כיום יאיר. הפסוק הזה ממשיך, המזמור ממשיך בפסוק הבא, בפסוקים הבאים, ושם נאמר, ימים יוצרו ולא אחד בהם. והשפת אמת אומר שהאור המיוחד של הרגע הזה הוא לא מגיע, לא מהלילה ולא מהיום, אפילו לא מההילה הגדולה בלבד, אלא נאמר ימים יוצרו ולא אחד בהם. והשפת אמת אומר שהאור החשוב ביותר בא מהמילה אחד. אחד. שהאור בעולם כולו נובע מהמילה אחד. השפת אמת כותב, ולא אחד בהם, שהאחד היחיד הוא הצורה הפנימית שדבוקה בחי החיים. זאת אומרת שכל יחיד, כל יחידה, כל אחד מאיתנו הוא האור שדבוק ובא מתוך החיים הגדולים שכולנו עשויים מהם. הוא בעצם טוען שמורשת ישראל היא תורה שמבקשת אותנו לאהוב את היחיד, לראות את האור של היחיד. ממש כמו הפרשה שלנו, פרשת ויגש, שבפרשה שלנו כשיהודה ניגש ועושה את המעשה של ללכת ולדבר עם יוסף אחרי שנים של עוול, אחרי שהוא זרק את אח שלו לבור, הוא אומר את המילים של אבא שלו, ויצא האחד מאיתי. זאת אומרת, אחד נעלם לי וכל החיים שלי השתנו. החיים שלנו תלויים באדם אחד, בדבר אחד. לא בגלל שהכל עשוי מהם, אלא בגלל שכל דבר שקורה בהם משפיע על מה שקורה בהם. ולא רק בפרשה, אלא גם בהפטרה מיחזקאל נאמר, וקרב אותם אחד אל אחד, והיו לאחדים בידך. זאת אומרת שהחיים שלנו, העם שלנו, החברה שלנו, עשויים מאחד אחד. התורה מלמדת אותנו לשים לב לכל אחד, לא לדלג, לא לעשות קיצורי דרך, לא לבטל, לא למחוק, לא להקטין, גם לא לשים בקטגוריות, אחד אחד, אחת אחת. כל אחד חשוב כדי שנצליח להאיר אור בעולם. לכן נאמר, ולילה כיום יאיר, ימים יוצרו ולא אחד בהם. האור הזה תלוי ועשוי מכל אחד ואחת. זאת אחת התורות הכי יפות בעולם שנכתבו על ידי האדמו"ר מרדומסק. הוא נפטר בשנת 1866 וחי במציאות מאוד אחרת, מאוד קשה. והוא כותב, על זה צעק יעקב על האחד, על וקרב אותם אחד אחד. והוא אומר דבר מדהים, והוא האחד של קריאת שמע אשר חסר ליעקב. הוא אומר דבר שהוא כמו סוד. הוא אומר שיעקב אבינו מלמד אותנו, גם בפרשה, גם בהפטרה. אומר האדמו"ר מרדומסק, שכל מורשת ישראל מלמדת שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, שהדבר הכי חשוב בחיים שלנו זה לשים לב ליחיד, ליחיד. לכן תורת ישראל לא מתחילה בעם, היא לא מתחילה בחברה, היא פשוט מתחילה באדם אחד. תורת ישראל מתחילה ונגמרת באדם אחד. ולאורך כל התורה היא מלמדת את החברה של היחד, לשים לב ליחיד, ליחידה, לאחד ולאחת. התורה מבינה שאם הביחד בא לפני היחיד, הוא עשוי להפוך מסוכן, הוא יכול להפוך ללאומנות, הוא אפילו יכול להפוך לפשיזם. התורה מחייבת את כל היחד לשים לב לאחד. 10 הדיברות שנהגו לומר כאן כל יום בארץ ישראל, עם ישראל, תבעו מכל אדם לשים לב לכל אחד. זאת אומרת שתשומת לב של הכלל, של היחד, זה ליחיד, לאחד. זאת אומרת שעושים אחדות, לא בשביל כולם, לא בשביל היחד, אלא בשביל היחיד, בשביל האחת. כי היחיד הוא חלש יותר, כי אפשר להתעלם ממנו, לא לראות אותו, לא לשמוע את זעקתו. והחובה הראשונה, המוסרית, מה שיוצר את המוסר בעולם, זה לשים לב לחלש, לנזקק, לשקופה, למי שעושים כלפיו עוולה. הזכויות של היחיד והיחידה לא ניתנות מכוח היחד, אלא ניתנות מכוח היחידות שבו. וכל הצדק והשוויון והחירות הם נובעים מהעובדה שכל יחיד ויחידה יקרים כל כך בעם ישראל. כל איש, כל אישה,
כל אדם. לכן בית הלל פסקו בחנוכה שמתחילים מנר אחד. אני בטוחה בזה. מתחילים מנר אחד, כי משם הכל מתחיל בלי נר אחד, שלא מלמד אותנו. חנוכה זה מלשון חינוך, שלא מחנך אותנו לשים לב לפני הכל, לאחת, לאחד, לכל אחד ואחת. אין חנוכה בעולם. לא יהיה אור אם הוא מתחיל בגדול של יחד, אלא רק כשהוא מתחיל בקטן של יחיד, של יחידה, של אחת. לכן אפילו בר מצוות בעם ישראל, לא נהוג לעשות בר מצווה כללית לכל הילדים באיזה שבת אחת, אלא עושים לכל אחד. שבת שעברה לנעמי, השבת ליהל, אנחנו שמים לב ומחוגגים שמחה מיוחדת לאור של כל אחת ואחד. לכן הערב אנחנו שמנו כאן את הכיסא לרני בן טליק, כדי להחזיר אותו הביתה, כי כל אחד ואחד משנה, ואנחנו לא נסיים ולא נעצור ולא נפסיק לפעול, עד שישוב גם האח שלנו רן הביתה, חזרה, וכולם. זאת החובה שלנו כלפי כל יחיד ויחידה, כלפי כל אחד. ולכן ממש ממש בעוד כמה דקות, כשיהל יתחיל את בר המצווה שלו, הוא יתחיל ממש בליל שבת, בערבית, במילים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, שהן מילים קדושות שאומר עם ישראל, כדי להגיד כל הדבר הזה הגדול שעשינו הוא בשביל לשמור על האחד, על היחיד, על היחידה, על כל אחד ואחת שכל כך מיוחד. בעצם אנחנו מתחייבים שכל אחד מאיתנו הוא חלק מכלל גדול שאחראי ומחויב בברית לשמור על צלם אלוקים שבכל אחד. ולמה אני אומרת את המילים הללו, את דרשת היחיד, האחת, האחד הזאת? קודם כל, כי יהל הוא יחיד ואחד ומיוחד. זה דבר ראשון. כל מי שפוגש אותו פוגש איזו תופעת טבע של יש מפיץ חום ויש מפיץ אור. יהל הוא מפיץ אור. זה איזה מין דבר מיוחד בעולם שאפשר לפגוש אותו בכל כך הרבה נדיבות של חוכמה וסקרנות עצומה, ועוד נדבר על זה מחר. אבל אני גם אומרת את זה, יהל, בזכות הסיכה הזאת שאני שמתי היום, הסיכה של סבא רבא, סבא משה, ואת זה אני שמעתי מחפצי, שאת זה גם סיפר, נכון? הרב מישאל, ואם אתה רוצה תתקן אותי או תתקנו אותי. שסבא משה, סבא רבא משה, שזכה והלך לברמינגהאם, אלבמה, כדי לעמוד בצעדת זכויות האדם ברגליים, לצד כל יחיד וכל יחידה, מכל גזע ומין וצבע, כל אחד ואחד. ראה סיכה כזאת, שעליה כתוב I believe in human dignity, שתורגם על ידי המשפחה לכבוד בר המצווה, אני מאמינה בצלם אלוקים. והסבא משה, הסבא רבא, רצה סיכה אחת, והלך לקחת אותה מילד אחד שעמד שם וחילק אותם. והילד שאל אותו, מה הוא שאל אותו? תגידו אתם, כי אתם תגידו יותר טוב. אתה באמת מאמין בצלם אלוקים? אתה באמת מאמין ב-human dignity? והסבא המדהים שלכם באמת מאמין עד היום, ויצר משפחה גדולה ועצומה שעשויה מכל המשפחות שיושבות בו, שכל אחת יכולה לשאת בגאווה על לוח ליבה, מצפונה והמוסר שלה את המילים I believe in human dignity. ואם הסבא רבא משה היה פה, וברוחו הוא פה, הוא היה רואה דורי דורות שהמשיכו את דרכו וראויים לסיכה ומחלקים אותה לכל העולם, בכל הפעולה שהם עושים למען זכויות אדם, למען כל אחת ואחת, פעולה במאהל החטופים והחטופות, פעולה למען כל כך הרבה פצועים ופצועות ואנשים שקופים ושקופות, למען נשים וגברים ולהט"בים, למען יהודים ופלסטינים, מוסלמים ונוצרים, למען כל אדם בכל העולם. סבא רבא משה יכול היה להיות כל כך גאה בך ובכם, ואין דרך יותר נכונה מלשים את הסיכה הזאת ולהמשיך את המסע שלה בעולם דווקא עכשיו. דווקא עכשיו. אז אני רוצה להודות לך יהל, שבשבוע הזה, שהוא השבוע שעם האור הכי קצר בשנה, ה-21 לדצמבר, בין חג חנוכה וחג המולד, שהיו השבוע ל10 בטבת, שיהיו בשבוע הבא, בימים שהם בין חושך לאור, ברגעים שכל העולם צריך הכרעה, אבל הכרעה שמצטברת, שמתלקטת, של אור ועוד אור, של תפאורה של אור ותאורה של אור, שהולכת ומתלכדת לאחד.
ימים שזקוקים ממש למפזר אור של יהל. בימים כאלה אני מודה לך שאתה מעניק לנו את הסיכה של סבא רבא שלך, יחד עם כל המשפחה, בסיכה ובעיקר בהתנהגות. בזה שבעוד כמה מילים אתה תגיד, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואנחנו נקבל על עצמנו, יחד עם מה שאבא שלך מלמד אותך ואימא שלך מלמדת אותך, והסבים והסבתות והדודים והדודות, וכל המשפחה וכל החברים. אנחנו נלמד ונלמד יחד איתכם מסע של יחיד, שהיחד מבקש אותו ומשרת אותו לעדי עד. אז אני רוצה לאחל לך את המילים מתהילים קל"ט. ולילה כיום יאיר, שגם בלילה וגם ביום, שרק נעיר, כי אנחנו נעיר. ימים יוצרו ולא אחד בהם, שנעשה ימים ונעשה עם ונעשה חברה, שכל אחד ואחד נחשב בהם, נראה בהם, נשמע בהם, שנראה את האחד, שנשמע את האחד, ושנהיה ראויים למילים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שבת שלום ומזל טוב.